יאללה, נו, ביחד, יאללה. לומדים בפיצו? כן, בפיצו חיפה, אני לומד צילום. לא, לא, זה מסריט. הוא לומד אדריכלות, אני לומד צילום. ואנחנו פה כבר שנה וחצי. קיימים? מאוד. אחלה חיפה. המורות שלנו מחיפה. ההורים שלנו מחיפה, כולם מחיפה, אבל נורו לפני איזה 30 שנה לאלת. האמת שזה היה לסוג טיול קצר. מאורות ועדי סליבה, המחוסות, זה היה בית קפה של סבא שלי, זה חרב אותך. עכשיו אני מחדש את הכל שלי. כן, ראינו את הסיפור שם, את כל הבעיה. אז רוצים להגיד תודה רבה שאנחנו פה בחיפה וביצו. ואחלה את העיר. אנחנו מאוד גאים בביצו. חושבים שזאת מכללה מאוד מאוד חשובה לנוף החיפאי. ואנחנו בהחלט שמחים היום על המגמה. שביצה תתאחד עם אוניברסיטת חיפה ותעניק תארים מאוד משמעותיים לסטודנטים, ומעל הכל אנחנו רוצים שהסטודנטים יישארו לגור בחיפה. אנחנו בעד. תודה רבה.